מקשיבים לזה, נכון? כן. אתם מוכנים? כן. תגידו כן, כן, קפטן! כן, קפטן. היי חברים! ואנחנו בעוד סרטון חדש! אתם חדשים, הסרטון חדש, אני חדש! כן, פיסטול. כן, פיסטול הכי זול שיש, אה? כן, פיסטול הכי זול. בוא אליי. עושים תחרות מכוניות, בואו אליי. אני עושה את המכוניות. חולה! מפגר, אני אמור! רחמים, יש עליי! לא אכפת לי. יורים. אני אבו שיר. אחי, זה היה כמו משחק אמיתי.